סתם דו גבל גב, גבל גבל. תעשי גבול גדול על הלוח, גבול גדול. לא נורא, לא נורא, כל אחת מציירת את הציור שלה עכשיו בתוך העיגול ומצמידה. יכול להיות זה ארוך, יותר לזה קטן. יש לכם ציור? ציור. מעולה, להצמיד אליכם, להצמיד אליכם. תסתובבו קדימה. תעשו בגבול. פעם ראשונה מה הציור שציירתם? כן, תראו לנו מה הציור שציירתם.